טוב, השלום לכולם, זה המדריך שלי על איך לקנות את החבילת משחקים עכשיו שאמבל בנדל מציעים. שתדעו בלי קשר, כל הכסף שהם מגייסים עכשיו ב-14 ימים הקרובים הולך לתרומה לכל מיני ארגונים בארצות הברית. אוקיי, אז שלב ראשון ניכנס לאתר, יהיה אותו בדיסקריפשן. ניכנס לאתר. אוקיי, עכשיו, כל המשחקים בעצם שאתם רואים פה, את כולם אתם תקבלו. את כל אלה אתם תקבלו אם תתרמו מינימום דולר. את כולם אתם תקבלו גם לסטים וגם לאוריג'ן, כאילו יהיה לכם אותם פעמיים. חוץ מת המשחק Dead Space 3, אותו תקבלו רק לאוריג'ן. עכשיו, אם אתם תתרמו מעל 4.77 דולר, שזה הממוצע, אתם תקבלו גם Battlefield 3 וגם The Sims 3. אין לי מושג אם מקבלים גם Battlefield 3 מולטיפלייר, אני מתאר לעצמי שכן, הם לא ידפקו אתכם כאילו, אבל אל תסמכו על המילה שלי, אני באמת לא יודע. עכשיו, תמיד תשלמו טיפה יותר ממה שרשום פה, כדי שזה לא פתאום יקפוץ ויוצא שסתם כאילו שילמתם יותר מדולר ואתם לא מקבלים את ה-Battlefield 3. אוקיי, אז נגיד משלמים 4.8, כל פעם זה עולה לאט לאט הממוצע. בואו נשלם נגיד 4.8. אז יורדים פה באתר, הולכים לקסטיום אמנט ורושמים 4.8. עכשיו, מה שפה עושים, פה רושמים את המייל שלכם. זה לא משנה אם זה המייל של הפייפל או לא. אני רשמתי את של הפייפל, עכשיו אני סתם ארשום מייל אחר. פה שכחתי. זה לא מעניין אותי. פה זה בעצם אם אתם רוצים להמשיך לקבל מבצעים שלהם או לא. כאילו באימייל הזה זה לא משנה לי. אז אחרי שרשמתם 4.8, אתם בעצם תקבלו את כל המשחקים האלה, כולל Battlefield 3 וגם The Sims. זה תורם לארגונים האלה, כל הכסף. אז הולכים פה, עושים check out with PayPal. זה טוען. וזה מעביר אתכם לחלון של PayPal. פה אתם עושים שלם באמצעות חשבון הפייפל שלי. רושמים פה את הכתובת פייפל ואת הסיסמת פייפל, כניסה, וזה כבר אתם כאילו יודעים איך להתקדם. אתם משלמים רגיל כמו שקונים מוצר באי-ביי. מאוד פשוט, אמין ביותר, קיבלתי את כל המשחקים, שמתי כבר את כל הקודים, הכל עבד, האתר שלהם אפילו קרס אתמול מרוב הבקשות שהיה. בקיצור, ממש שווה ואני ממליץ על זה. תהנו, אל תשכחו להירשם ולתת לייק, תודה.